יש לכם קרוון? מחפשים הטבות, טיולים ופעילויות מטריפות לכל המשפחה? הגעתם למקום הנכון, מועדון קרוונים VIP. הקבוצה החברתית שדואגת לכל ההטבות הכי משתלמות בתרבות הקרוונים. עזרה טכנית מקצועית אונליין לחברי המועדון, עזרה בפתיחת חניוני קרוונים בהסדר, פעילויות מול מוסדות בנושא תקינה, ייצוג החברים מול מוסדות ציבוריים וממשלתיים, הטבות חסכוניות בביטוחים, שלל הטבות בקניית ציוד לקרוונים ולקמפינג. עם מגוון טיולים והטבות לפעילויות והאטרקציות המשפחתיות הכי מגניבות. רוצים גם אתם להרגיש VIP במועדון הקרוונים? בחרו את אחת משלושת האופציות האטרקטיביות לחברות במועדון. הצטרפות חבר מועדון פעיל בתשלום חודשי לשנה. מפגשים להכרת הארץ ללא עלות. קנו כרטיס חבר בתשלום חד פעמי לשנה וקבלו הנחות בחניונים שבהסדר. הצטרפו עכשיו למועדון קרוונים VIP, תהנו מחוויות מרגשות וחסכו המון. מועדון קרוונים VIP, קבוצה חברתית. בפייסבוק, מועדון קרוונים VIP ישראלי.